חברות וחברים, הבטחתי לכם קטמרן ולכן אקיים. היום אנחנו נפגוש קטמרן באורך של 39 פיט מחברת לגון. תישארו איתי. הדגם החם ביותר היום בעולם השייט הוא קטמרן. זה אולי הפתרון המושלם שמשלב בין גודל סירה ושטח מקסימלי מול יציבות בים עם פשרות שמשתלמות בכל היבט. בקטמרן בעצם לקחנו שני מונוהל וחיברנו אותם ביחד. המרחב הזה שמחבר בין שני הגופים של הקטמרן נותן לנו מרחב עצום ושטחים ציבוריים שאי אפשר למצוא בשום כלי שייט אחר. אנחנו רואים בזמן האחרון שאנשים רוצים סירות יותר ויותר גדולות. בקטמרן הרוחב מפצה על האורך. כלומר, אם אנחנו לוקחים סירה כמו לגון 39 באורך של 12 מטר, ברוחב של כ-8 מטר, ההתייחסות לזה במונואל יהיה בכלי שייט כמו 50-55 פיט מבחינת המרחב שאנחנו נקבל לשטח הציבורי. אם זה בקוקפיט מאחורה, אם זה בסיפון הקדמי, ואם זה בסלון בפנים, אם אנחנו אוכלים או מבשלים. יש פה אפשרות לחלוקה של 4 קבינות, כל אחת עם שירותים צמודים, והפרטיות והנוחיות היא הרבה יותר גדולה מאשר אנחנו מקבלים במונואל. בשנים האחרונות במיוחד, השייטים בישראל גילו ואימצו את סירות הקטמרן. אנחנו רואים כל שנה עלייה חדה בביקוש לקטמרן. אנשים רוצים את הנוחיות. אנשים מבינים שאם הם רוצים להביא את האישה, את הילדים, את החברים, קטמרן משמעותו נוחיות, יותר קל לך לשתף אחרים בהובי שלך. אומרים אנשים לפעמים, אני שייט לא מתאים לי. הטלטולים, השפריצים, ההטיות, קטמרן נותנת לך אפשרות להפליג בלי כל אלה. אתה בעצם מפליג, נהנה מהפלגה, אבל לא סובל מתלאות הים. התפעול של קטמרן הוא בעצם ממש כמו של כל יכטת מפרס. הגודל זה משהו שמתרגלים עליו. תמרון המנוע הוא במידה רבה יותר קל, למרות שכלי השייט יותר רחב, כיוון שיש לנו שני מנועים ואנחנו יכולים לעשות טוויסט. מנוע אחד קדימה, מנוע אחד אחורה, וממש להסתובב על המקום בתוך המרינה, דבר שמאוד מאוד מקל על העגינה. ומי שחושש מקושי במציאת מקום עגינה, כאן לקטמרן יש יתרון גדול. אומרים שהיום יש יותר קטמרנים בגלל שיש פחות מקום במרינה, אז אם אני צריך להישאר במפרט, אני נשאר על הקטמרן, משמעותו אני נשאר על אי קטן. ואנחנו מבלים את ה-24 שעות או 36 שעות במפרט בצורה הרבה הרבה יותר נוחה. והשנה אנחנו נחשפים לדגם באורך 39 פיט, שיש בו אמנם רק פיט אחד יותר, אך יש בו שינוי משמעותי וקריטי בהנדסה של הסירה הזו. אחד הדברים הבולטים בקו הייצור החדש הזה הוא התורן שנמצא בחלק האחורי של הסלון, דבר שמאפשר מפרס חלוץ הרבה יותר גדול, וזה משפר בצורה דרמטית את הביצועים של הסירה במפרסים. ומילה אחת על המספנה הצרפתית הזו שמתמחה בקטמרנים ושייכת לקבוצת בנטו הגדולה. Lagoon is the world leader in the catamaran market. We are doing around 300 boats per year because we have a really strong background of industry and thanks to our mother company which is the Group Beneteau, we have the power to do different things. We were the first company to launch 44 catamaran with a flybridge. At this time every people said, wow, you cannot steer from there, you need to do something different. And today we know that competitors are doing the same things. ומה שקורה בשנים האחרונות בעקבות דגם הקטמרן המוצלח הוא כניסה של הרבה אנשים ללא ניסיון או ממון רב לתחום השייט. It used to be market of passionate people and a little bit of elite people, and we see since now 10 years more and more people just want to have the pleasure on sea. When you just want to be on the sea, to have pleasure with the sun, the catamaran is the perfect support to be like at home on sea. And it's why the growth of the catamaran market is more important than the monohull.